אני מליסה דיל, אני VP מרקטינג בסייטל. אנחנו סטארט-אפ בתחום ה-Security Compliance. עבדתי גם בתור Head of Marketing באוקטופאי. בשני המקומות נכנסתי ממש בתחילת הדרך, כלומר כשלא היה להם כלום במרקטינג כמעט. באוקטופאי היה אתר מאוד בסיסי וזהו, וחוץ מאתר לא היה כלום. הכי חשוב לעשות כשנכנסים לסטארט-אפ, כשרוצים להתחיל את המרקטינג, זה SEO. אם אתה מביא את זה אין-האוס, סבבה. אני תמיד מוציאה את זה החוצה, כי זה משהו שאני חושבת שצריך ממש מישהו אקספרט בזה, שמתעסק רק בזה ומבין בזה, וגם יש לו ראייה וניסיון בהמון סטארט-אפים או חברות שונות. אנחנו לא נתחיל פתאום לכתוב בלוג פוסטים בלי שיש לנו keywords נכונים ו-guidelines, word count, כאילו צריך לדעת איך לכתוב את התוכן כדי שזה יהיה מותאם לגוגל. גם ב-SEO חשוב מאוד להסתכל על כל המתחרים, לראות מה הם עושים, איזה keywords הם מטרגטים, מה באתר שלהם, איזה סוג של לימודים יש להם באתר שלהם, וכך בונים את האסטרטגיה אצלנו. ברגע שיש לנו את כל הבסיס של ה-SEO וההנחיות נגיד, מתחילים לכתוב. צריך למלא את האתר בתוכן. אם אנחנו לא כותבים תוכן ולא כותבים תוכן נכון, שזה SEO Optimized, אנחנו לא נופיע בגוגל. רוב הטראפיק שלנו ורוב הטראפיק בכלל, אני חושבת שבמיוחד בעולם הסאס, בסטארט-אפים, מגיע מאורגני. וכמה שיותר תוכן, נכון, יעלה אותך ב-search results. הדבר השלישי שאני הייתי מדרגת בהקמה של המרקטינג זה מרקטינג אוטומיישן. אני אישית עובדת עם HubSpot שאני מאוד ממליצה. יש חברות אחרות שמשתמשות במרקטו או פרדוט. כל מה שאני עושה, כל הלידים שנכנסים לי, הם נכנסים לי דרך ה-HubSpot, ומשם אני יכולה לשלוח ל-SDRים שלנו ישר את הלידים, והם רואים הכל, כל האקטיביטי שהם עשו, נגיד אם הם נכנסו דרך האתר כי הם מילאו טופס להוריד איזה white paper מסוים, הם רואים את זה, ואם אחר כך הם ביקרו באתר עוד פעם וביקרו בעמוד הזה והעמוד הזה, הם רואים את זה. אם הם השתתפו בוובינר, הם רואים את כל האקטיביטיז של אותו ליד, כמה דמוים יש לי, מאיפה הדמוים הגיעו, כמה לקוחות סגרו מזה ומאיפה הלקוחות האלה הגיעו. זה כולל גם את כל האימייל מרקטינג שם. עכשיו, HubSpot לא זול בכלל. אז אם אתה סטארט-אפ ממש בתחילת הדרך ואין לך תקציב לזה, אני הייתי ממליצה או לבדוק דרך המשקיע, כי הרבה פעמים יש חבילות לסטארט-אפים שהן מוזלות, שאפשר להשיג את זה דרך הרבה קרנות. ואם זה לא עומד על הפרק, אפשר תמיד להשתמש באימייל מרקטינג אחר בנפרד ו-CRM חינמי של HubSpot, נגיד מיילצ'ימפ או משהו כזה, לשלוח את המיילים. זה פחות טוב, אבל לשלב מסוים זה מספיק. ממומן עושים ברגע שיש assets. מה זה אומר? ברגע שיש לנו white paper או e-book או משהו שאפשר לשים באתר ולנעול אותו שם, שלידים צריכים להיכנס ולהכניס את הפרטים שלהם כדי להוריד את הדבר הזה. זה ממש lead generation tool. נגיד בסייטל אנחנו ישר התחלנו לעבוד על white paper שנקרא SOC 2 Bible, שזה כל מה שאתה רוצה לדעת על SOC 2. וזה היה הצלחה גדולה. אז ברגע שיש אסט כזה, אז אפשר לשים כסף על ממומן וממש להתחיל לעשות פרומושן לאסט הזה. זו דעתי, ואני מדברת בעיקר על לינקדאין. גוגל אפשר להתחיל בהתחלה לשים קצת כסף, לטרגט כמה keywords, אבל חשוב לזכור שלפחות בניסיון שלי, גוגל זה לא כלי ל-lead generation, זה יותר כלי לברנד, לבנות את הברנד, ובהתחלה סטארט-אפים לא רוצים לבנות ברנד, אז לא הייתי מתחילה עם ממומן בהתחלה. הכי חשוב זה כמה לידים אני מביאה,
כמה דמוים אני מביאה, מהלידים שאני מביאה, מהפעילויות של מרקטינג. הם באו מכנס, הם באו מוובינר, הם באו מהאוטבאונד בכלל, חשוב לי לראות. וגם אנחנו מסתכלים מאוד על כניסות לאתר. הטראפיק שמגיע מאורגני עולה כל חודש, זה מעיד על הצלחה. אני מסתכלת גם כל חודש על ה-conversion rate. How many demos converted from the leads and how many deals convert from the demos. אני מסתכלת על זה כל חודש ואני אוהבת לראות שזה עולה. אבל אני לפחות רוצה לשמור על conversion rate מסוים. הטיפ שלי זה לא לנסות לעשות יותר מדי בהתחלה. לנסות, כאילו לבנות את ה-infrastructure נכון. שזה יעבוד כמו שצריך, ואז לאט לאט כאילו להוסיף. חשוב לדעת איזה דברים הם הדברים הנכונים לעשות בו זמנית, ולא להעמיס ולנסות גם את זה וגם את זה וגם את זה, כי זה בלגן. הכל נערך כן, אני עושה את זה גם ללקוחות. אז הספיץ' הזה